כל הטוב שבעולם. כל הטוב שבעולם. מזל טוב. מרבי ויונדב, שיהיה לכם מזל טוב. הייתה חתונה מדהימה, שמחה ומרגשת. מזל טוב. מרבי ויונדב, היה מדהים. אני מאחלת לכם את כל הטוב שבעולם. המון אושר ושמחה. ורק טוב. תמחק את זה, אחי. תבין אותך אם תמחק את זה. שיהיה הרבה אהבה, הרבה שמחה בלב, ושיהיה הרבה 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 ילדים, ילדים וילדות. ומזל טוב, ומזל טוב, ומזל טוב. מזל טוב, חתן בקלה. ליונדב, מזל טוב. רק שמחה, אושר ואושר. פירו! מרב ויונדב, המון מזל טוב, אנחנו אוהבות אתכם, אושרה בואי! טוב, מזל טוב. יונדב ומרב, המון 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 מזל טוב. המון הצלחה ושמחה, ותזכו לבנות בית נאמן. מה, שומעים אותי? שירבו כנסנו כיין, ושיונדב כל חצי שנה יחזור עם איזה בקבוק הברלו, ושיהיה לכולנו מספיק. משהו, משהו על הטיולי אופניים. כן, וגם שאשתו לא תחזיק אותו קצר מדי ותיתן לו לרכב על אופניים. וואו, היה מגניב. מהבסט, מהבסט של החתונות. איך היית מגדיר את המנות האחרונות? המנות האחרונות היו ברמה קלאס A+. אני בתור שף נדהמתי. היה מדהים, היה מדהים, היה מדהים, היה מדהים. תודה רבה. אנחנו אוהבים אתכם מאוד מאוד, ומקווים שתעשו חיים משוגעים בדרום אמריקה. וגם כשתחזרו, אנחנו מקווים מאוד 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 מאוד, ומאחלים לכם שתמשיכו לעשות חיים, כמו שעשיתם בדרום אמריקה, וגם הרבה ילדים. אוהבים אתכם הרבה הרבה. ביי ביי.